בנתונים. ותקשיבו את האבסורד. אני מקריאה לכם לתקציב המדינה. תחזוקת הדיור הציבורי. הוצאה. 102 מיליון שקלים. אנחנו מדברים על פערי תיווך בפירות וירקות. אנחנו מדברים על כך שהמדינה נותנת לאחרים לחתוך קופונים על אוכלוסייה חלשה, או על אוכלוסייה בכלל. פה אנחנו עדים לכך שהמדינה גוזרת קופון על האנשים העניים ביותר במדינת ישראל. היא מכניסה מהדיור הציבורי יותר מאשר היא מוציאה עליו. זה פשוט. ולא נזכיר את השלושה מיליארד שקלים שנגנבו.